אבל נמצאים היום בקפה בריסל, מקום מיוחד בקרמל, ועכשיו אנחנו נכנסנו פה במילקשייקים. זה מילקשייק חדש על בסיס חמת בוטנים, ואתה, המילקשייק שלך הוא? על בסיס בסיס, זה בסיסי ביותר, וזה מקציף, אתם רואים? לך יש אייס קפה עם גלידה בפנים, והעוגיות האלה הן עוגיות בלי גלוטן, וכל הדבר הזה ביחד הוא ממש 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 מצוין. קפה בריסל. תבואו לבקר. קח תאכל, תעצור בחיפה.